הכנסת הזאת לא נפלה בגלל עניינים אידיאולוגיים גדולים, נושאי מלחמה ושלום או נושאי כלכלה, למרות שאנחנו רואים שבימים האחרונים, פתאום היום יש החלטה של ראש הממשלה על מע"מ אפס על ירקות ופירות ומוצרי יסוד. אני לא אתפלא אם ראש הממשלה מחר יציע הצעת חוק לנסיעות חינם בתחבורה הציבורית ומלגה לכל סטודנט. עשינו את זה כבר לסטודנטים. ממש מלגה לכל סטודנט. כן, לכל סטודנט. תמשיכו ככה. איך זה שלא עשיתם את זה במשך כל הקדנציה, אדוני שר הפנים? ובסוף אתם אולי תחליטו לסלול את כל הכבישים, אפילו ביישובים הערביים. אתם מסוגלים להכל. הרי שם הכל מזופת חוץ מהכבישים. אתם מסוגלים לזפת כמותו אחרי שזיפתתם לנו את החיים.